אני מגיע אליכם עכשיו בדוח ממעלות, ממעלות, סוף העולם ימינה, כן? אבל אתם יודעים, היום זה היום עכשיו, אתם מתחילים את יום השואה, כן, בלילה, אז כמובן שאנחנו נעשה את זה היום ככה בשיעור אחר, קצת אחרת מה שאתם רגילים. פור, אני חושב שניקח את היום השואה הזה ואת המסר הזה, המסר של יום השואה, גם קשור לספירת העומר, בזמן שיש לנו בסייעתא דשמיא, ניקח מסרים ביום הגדול הזה, אז כן, אז כמובן מי, ש, כן, מי שמצפה ככה בדיחות וזה, פחות, כן, היום ככה ניקח את המסרים יותר ככה מיום השואה, ובפרט שמציעים עכשיו בספירת העומר, וכולם יודעים, רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, ותר לך כמוך, זה כלל גדול בתורה. אז כולם שואלים, מה זה, מה הפשט, ואהבתר לך כמוך, כלל גדול בתורה, כן, הרי זה יסודי, לכאורה זה גם לא בתורה. לכאורה, ואהבת לך כמוך כל בן אדם, גם אנשים שהם לא דתיים, כן, אהבה, לאהוב את הזולת, זה איכות חיים. אדם שחי עם אישה והוא לא אוהב אותה, אז הוא יכול לחיות איתה, כן? בלי חלב, בלי חלב. יש לך כוח. הייתי בצפון, אתה לא יכול להישאר שם חלבי. בקיצור, אדם שחי עם אישה והוא לא אוהב אותה, אין איכות חיים. אדם שחי בבית משפחה והוא לא אוהב אותם, אין איכות חיים. אדם שחי בחיי חברה, הוא עובד באיזה מקום, והוא לא מצליח להתחבר לאנשים. לא בא לצבר בעיה, כן? אז אדם ואהבת לך כמוך, זה כלל גדול מהתורה. אז יש ביאור אחד יפה, הגאון מווילנה אומר, שכל יהודי, גם שהוא לומד תורה, צריך לדעת להפריש מהזמן שלו גם לאחרים. אתה ברוך השם לומד, מתעלה, הולך וגודל, ברוך השם, ויצא ציץ ויגמול שקדים. אבל גם צריכים לעזור לחברים, ללכת לעם שבשדות, בינינו גדול מרן הרב עובדיה, ככה נראה כאן את התמונה שלו ככה תמיד מולי, במושב בן זכאי, שתמיד הרב היה דפילי פלאים, היה צריך להוציא את עצמו, היה תולש את עצמו מהלימוד, שללכת לעם שבשדות, לתת להם דבר השם. הרב אלבן סיפר פעם אחת סיפור ידוע, שפעם אחת הוא אומר, היה כנסים של ש"ס, והרב היה מסתובב עם המסוק, עם ההליקופטר. הוא אומר, הייתי מגיע לרב שעה שש בערב, יש לנו ארבע כנסים, ארבעה כנסים בלילה אחד, והוא אומר, הרב היה באמצע תשובה, הרב היה באמצע תשובה, כותב תשובה, אומר לו, הרב, צריכים ללכת, אנשים מחכים, עם ישראל מחכה, העם שבשדות ממתין, הרב היה מסתכל עליי, ואומר, דקה אחת, הוא אומר, חמש דקות, שש דקות, שבע דקות, הרב לא יכול לעזוב את הספר, לא יכול לעזוב, הוא אומר, עד שהרבנית אמרה, תסגור לו את הספר, סגור לו, אם לא, הוא לא יצא, הוא אומר, הייתי סוגר לו, ככה, מרים אותו, הרב, צריכים ללכת, ההליקופטר, המסוק מחכה. טוב, הרב היה מגיע, ומכנס לכנס, הוא אומר, מרן היה צלול, וואי וואי, צלול, הכוונה, מה שנקרא חזק, אתם יודעים, ללכת בהליקופטר, להרצאה להרצאה, זה קשה, פעם מרן קיבל התקף לב בהליקופטר הזה, שמישהו עולה לנו ולכם, וגיזור היה הולך מהרצאה להרצאה, והיה מגיע, אומר הרב אלבס, אני הייתי כולי מים, אומר, הייתי שם את הציצית על הליקופטר, שתתייבש את הציצית, ברוב שזה ככה היה, ככה סיפר הרב אלבס. אומר, אבל הרב היה מגיע למקומות, מה זה חי, פרקטי, נושם. טוב, אומר, היינו חוזרים באחד וחצי בלילה, אם זה היה באלול, שתיים בלילה, היינו חוזרים, אומר, והרב היה מגיע, אומר, עוד לא הורדתי לו את הגלימה, כבר הוא חוזר לתשובה. עוד לא הורדתי את הגלימה, כבר הוא חוזר לתשובה. עוד לא הורדתי את היד, כן, היד, יד אחת לא משוחררת, רק יד אחת, כבר הוא כותב תשובה. חזר לתשובה. אומר, כאילו, לא היה את ההפסק של שש שעות האלה. אומר, רב אחד הרבנית באה, שאלה אותי, אם הרב עובדיה אכל משהו. אומר, לקחתי את הרב לכל מיני מסע בארץ, אם הרב אכל. אומר, להגיד לך את האמת, הרב אולי שתה, כן, אבל לאכול, הרב לא אכל. וגם לשתות, מה שהגישו לו, בערך שהכל, שלוק שתיים, אפשר, לא משהו סודר. אז היא אמרה לרובדי הרב, אני רוצה לאכול לך ארוחת ערב, אחת בלילה, כן? צריך לאכול עם הרב ארוחת ערב. אז רובדי הסתכל עליה, מה ארוחת ערב? אני שש שעות עכשיו הייתי בביטול תורה, ביטול תורה, כן? שש שעות ביטול תורה, עכשיו ארוחת ערב, יש לי זמן, אבל יודעת מה, לא נורא, בגלל שאת גם רעבה בטח וזה, יאללה, אני אוכל איתך, תכין לי את ארוחת ערב, תכין לי שקשוקה, וככה אמר לה. טוב, הוא אמר לה, תני לי רבע שעה 20 דקות, אני אסיים פה את זה, אני אגיע לזה קטע בתשובה, רבע שעה 20 דקות, ואני אשב איתך. טוב, בקיצור, רבותיי, היא הכינה לעצמה, ולרב הכינה לו שקשוקה, תודה רבה רבי נקר, ברוך השם ישמרך. היא הכינה לרב שקשוקה, זה הכינה לו מה שצריך להכין, יודע מה שהרבב, והיא הכינה גם לעצמה, והיא יושבת מחכה, עובר רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה, שעה, והיא לא רוצה להפריע, והרב עדיין כותב, והיא עושה לו, כלום, משתעלת, מתנטשת, שום דבר, הוא לא שם לב, מסכנה נרדמה. נרדמה ככה, ישבה על הסבא מולו, ונרדמה. היא קמה, היא ראתה 5:50 בבוקר. 5:50. והיא רואה את הרב עובדיה באותה תנוחה, אותה תנוחה, והיא אומרת לו, הרב, אתה רואה? הרב, אתה רואה? אז הרב מסתובב, אמר לו, וואלה, מה קרה לך? אמרתי, אחרי רבע שעה, אז עוד 20 דקות, עוד רבע שעה, מה קרה? מה יש, מה הלחץ? היא אומרת לו, עוד רבע שעה?
תסתכל רגע בשמיים, תסתכל, הוא רואה יום, הוא אומר, מי ידליק את האור? היא אומרת לו, ברור העולם, מי ידליק את האור? מי ידליק את האור? השם יתברך, הדליק, וואי, הוא לא שם לב, הוא לא שם לב מרוב אהבת התורה, איזה פילי פלאים, איזה עוצמה, איזה עוצמה, שני זיכוי הרבים, זה הגאון מוילנה אומר. הוא אומר, ואהבת לך כמוך, כמה שאתה גדול, זה כלל גדול בתורה. גם אדם שהוא גדול, אתה צריך לתת מהתורה שלו. גם אדם כזה גדול כמו מרן הרב עובדיה, שאצלו כל דקה זה נצח נצחים, משתבח שבולעת, אבל גם אדם כזה. אדם גדול בתורה, זה, ואהבת לך כמוך, כלל גדול בתורה. זה בשביל את השאלה, מה שאלנו, הרי לכאורה זה לאו דווקא בתורה, אלא ואהבת לך כמוך זה כלל בכל העולם כולו, לא, לא, זה חידוש, שגם אדם שהוא לומד תורה, כדאי לעשות חסד, ואהבת לך כמוך, רד לעם שבשדות, וגם שאתה באמצע לימודים, הגמרא אומרת מסכת ברכות בדף עמוד א', אומרת הגמרא, שאם אדם רואה שאיסורים באים אליו, יהיה בשוש במעשה, ואומרת הגמרא, לא מצא יתלה בביטול תורה, אז כולם שואלים, מה זאת אומרת? הרי דבר ראשון שאדם בא לעשות חשבון נפש, מה הוא חשבן? תפילה ותורה, נכון או לא? אדם שבא לרב, הרב, אני יש לי צרה כך וכך, אתה מתפלל, כן, שלוש תפילות ביום, כן, בניין, משתדל, כן, ברוך השם, כן, הלאה, יש לך שיעור תורה קבוע, כן, זה א' ב', זאת אומרת, הדבר הראשון שבודקים שיש איזה בעיה חס וחלילה, הדבר הראשון שבודקים זה תורה. מה אתה אומר, אם רואה אדם שאיסורים באים עליו, יהיה פשוט שמעשה, אבל לא מצא, ידלה ביטול תורה. אז מה אפשר, איך הוא לא מצא? הרי זה א' ב', הביטול תורה זה א' ב', אז איך הוא לא מצא? רימה בתנו בעלה מוסר לו, לא, לפעמים האישה צריכה עזרה מהבעל. הבעל לומד, ברוך השם, הבעל לומד, למתמיד, השתבח שבולד. יש סיפור ידוע, כי הם מספרים את זה, משלום מצב עונר בך, אבל זה לא היה, זה היה רב אחר. שהיה איזה אברך התחתן ביחד, התחתנו, וקיצור, אתם יודעים, בשנה הראשונה, מכבדים אחד לשני, בדרך כלל מכבדים אחד לשני, והיא באה להוריד את הזבל, הוא אומר לה, את הורידי את הזבל, מה פתאום? את קלה, חס וחלילה, את הורידי את הזבל, את קלה, חס וחלילה, בשיב ונוב ולא, את לא מורידה את הזבל. היא אומרת לו, מה, אתה תוריד את הזבל? אתה חתן, פרט שאתה בן תורה, ספר תורה יוריד את הזבל? הוא אומר, רגע, אז מי יוריד את הזבל? לא את כי את קלה ולא אני כי אני חתן? מה, יהיה לנו עכשיו, שתבח, יהיה לנו עכשיו כיכר תחריר בתוך הבית? מה יהיה? ויגידו, לא, אתה לא מוריד, אתה חתן, אני יוריד, מה פתאום, את קלה? פה מייחסים את הסיפור הזה לרב שלמה זלמן, כי רב שלמה זלמן אמר כאן וורט, אומרים בשבע ברכות, אומרים שכל ששון וכל שמחה, כן, אשר ברא ששון, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל קלה. שואל רב שלמה זלמן, מה זה כל חתן? יש איזה כל החתן? מה זה כל קלה? ואם החתן יש לו קול, השם ישמור ויציל, אתם יודעים, לא כולם יש להם קול יפה, כן? אמרתי לכם פעם, אחד הגיע לרב ואמר לו, כבוד הרב, אני מתלבט מה להיות, רזן או דרשן. מה הרב מציע לי? אמר לו, תהיה דרשן. אמר לו, למה, הרב שמעתי דורש? הוא אומר, לא, שמעתי אותך חזן, כן? אז לא משנה, מה שלא יהיה, העיקר אל תהיה חזן, כן? אין לי בעיה שתהיה דרשן, תהיה קברן, תהיה דיין, העיקר, לא, תעשה לי דבר, לא להיות חזן, כן? אז אחד עלה ביום הכיפורים, עלה לתפילה, עלה להתפלל. מתפלל, נובח שם על זה, צועק, חבל על הזמן, צועק. הוא ראה שם איזה אחד בסוף בית הכנסת, בוכה, מוריד מאוד, הוא אומר, בוא נרגשתי אותו, חבל על הזמן, הרגשתי אותו. הוא ניגש אליו אחרי זה, הוא אומר, מה, הרגשתי אותך? הוא אומר, לא, שתהיה בריא, היה לי כלב שנאבד, הוא היה נובח בדיוק כמוך, חבל על הזמן, כן? אתה מזכיר לי את מוקי שנאבד, כל התפילה, אני מוקי, מוקי, איפה אתה, מוקי, איפה אתה ניגש? חי בקיצור, השואל הרב שלמה זלמן, מה זה כל חתן? מה זה כל חתן? מה זה כל כלה? יש כל חתן? יש כל כלה? אומר רב שלמה זלמן, יש. שהכלה אומרת לחתן שלה, אתה חתן, מה פתאום שתזרוק את הזבל? והחתן אומר לכלה, מה פתאום, את כלה? למה שתזרוק את הזבל? אתה חתן, את כלה, זה קול יפה. זה קול של כבוד אחד לשני. זה הכל חתן והכל כלה, בשנה הראשונה יש משהו יפה, חבל על הזמן. איי, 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 אז בשנה הראשונה הם רבים, מי יזרוק את הזבל בכיוון הנגדי, כן? שנה אחרי, היא אומרת לו, זרוק את הפח, זבל. כן, אומר, זרקי, את הפח, אשפה. רגע לאחד, וגיד, אחד אחרי זה, בכיוון השני, השם ישמור ויציל, ואז מתחיל לבלגן, רבותיי. זה העניין, כל ססור, כל חתן וכל כלה. זה הסיפור, זה הסיפור הזה, עכשיו אולי רב שלמה זלמן אוירבך, אחד מהרבנים, שקיבל טלפון. אברך מתקשר אליו, אמר לו, כבוד הרב, אני נשוי 3 שנים, היום התעורר ויכוח עם אשתי, היא ביקשה שאני אוריד את הזבל. ואני, בכלל, אני בן תורה, אני לומד תורה. לא מתאים שאדם שלומד תורה יזרוק את הזבל, אני לומד תורה. ואשתי טוענת שהיא לא מתאים שהיא תזרוק, למה? כל כבודה בת מלך בנימה. ואני אומר, אבל זה כבוד התירה, והיא אומרת, צניס, וכבוד התירה, ובוסי, תשפיץ, ודיה בלגן. אמר לו, הרב, אתה צודק. תגיד לי, שרש שלא מתאים שאתה תזרוק את הפח, כי זה לא כבוד התורה. טוב, הוא ניתק את הטלפון, היה שמח, היה מבסוט, אמר לתורה, הנה פסק, על פי הוראת הרבנים, לך לזרוק את הזבל, כן, הוראת הרבנים שליטה, לך לזרוק את הפח, וגיצור ישות. רבותיי, 9 בלילה, דפיקות בדלת. והיא מגיעה, הרב, אומר לו, כבוד רב, מה זכיתי שהרב בא אליי, לתוך הבית?
אומר, באתי לזרוק לך דבר זבל, כי לך זה לא כבוד התורה, אז אני באתי לזרוק דבר, ואז הוא הבין את המסר, כן? הכבוד של הבן אדם שהוא עוזר לאחר, ואהבת לך כבוך, זה כלל גדול בתורה, כמה שאתה בן תורה, אתה גם צריך לתת לאנשים אחרים, עזרה, אהבה, חיבה, חום וכו', זה דבר גדול, זה ואהבת לך כבוך, כלל גדול בתורה. היה איזה חסיד אחד שפעם אחת בא לאדמו"ר שלו, אמר לו, רב, אני לא מצליח לה, אני מתפלל, ולא, לא מרגיש בתפילה אש, כמה שאני קם בזמן, אבל איזה הכנות אתה עושה? אמר כבוד הרב, הולך למקווה, טובל באקווריום מפרנו, אתה רב, אני הולך למקווה, ואני הולך אחרי זה, לומד שתי דפי גמרא, ארבע דפי זוהר, הרי שומע שיר של זוהר, בקיצור חבל, משתדל מאוד לפתוח את הלב עם כל העניינים. אמר לו הרב, תגיד לי, מה עם אשתך בזמן הזה? אמר לו, אשתי צדקת, כבוד הרב, יש לי אישה צדקת, חבל על הזמן. היא מטפלת בילדים, היא מארגנת אותה, מי שולחת את תלמוד התורה ולסמינרים. אמר לו, אין בעיה, תעזור לי, אשתך 20 דקות. תעשה קצת סנדוויצ'ים, תכין סנדוויצ'ים, תעשה זה, תעזור לך 20 דקות, ואז תראה שהתפילה שלך תהיה בוערת באש. אמר לו, כבוד הרב צ'יבגי, מה קשור? מה קשור הכנות התפילה לעזור לאשתי? מה תעזור, תעזור, תעשה, תעשה את זה. שבוע שלם, ההוא מכין סנדוויצ'ים, אתה יודע, כמו שגבר מכין סנדוויצ'ים, סיפרתי לכם, אחר שנייה מכין לי סנדוויצ'ים, כן? עושים ביצה שלמה בתוך הסנדוויצ'ים, יש דבר שבולעת, כן? גבר זורק את מה שיש, יאללה, הוא אומר, במילא אוכלים את זה, אמרנו שאלה איך זה נראה, מה, מילא הכל נאכל, והיה בוסם, הוא היה מתגלח בבוקר, היה לו בוסם ברוט, זוכרים את הבוסם ברוט? כן, זה חזק מאוד בבית העלמין. קיצור, עושים את הבוסם הזה ברוט, וקניתי אוכל טונה עם ברוט, ביצה קשה בדם ברוט. שנים היה לא יכול להריח את הבוסם, זה אחלה בוסם, לא יכול להריח את הבוסם הזה, נזכר בסנדוויצ'ים שהקיבה שלי הכניסה לבפנים, ללא הכרה, שתבח שמולה, זה אבא שלי היה מכין. רבותיי, בקיצור, אמר לו, תכין, תכין, הכין סנדוויצ'ים לילדים, קיצור, הכין להם סנדוויצ'ים לילדים, בקיצור, בבית, אכלו, בא אחרי שבועיים לרב, אמר לו, כבוד רב, מאז שהתחלתי להכין סנדוויצ'ים, איזה תפילות! הרב, מה יש באיזה סוד באבוקדו? מה יש איזה סוד בשוקולד? שוקולד הולכים שעושים סוכר עם המרגרינה, גואל כשמשמור. בקיצור, יש משהו בשוקולד? מה? אמר לו, חביבי, אין שום סוד בסנדוויצ'ים, יש סוד בעזרה לאישה. אומר, אתה בבוקר קם, אפילו שהיא מוותרת לך, והיא אומרת לך שהיא מוכנה שתלמד והכל בסדר. אבל אתה מקדיש 20 דקות לעזור לה, 20 דקות חצי שעה לעזור לה, ואתה מחמם לה את הלב, כנגד זה הקדוש ברוך הוא מחמם לך את הלב בתפילה. זה כלל גדול בתורה. ברגע שאתה נותן, גם הקדוש ברוך הוא פותח את הלב. רבותיי, זה פשוט מאוד, כן, זה חזק, זה נקרא, ואהבת לך כמוך כלל לא בתורה, זה פשט אחד. ואני רוצה ללכת לזה בכיוון אחר, כמו שהבטחתי ואמרתי, שאלבים, ואהבת לך כמוך, שרבי עקיבא אמר, זה כלל גדול בתורה, צריכים להבין עוד פשט בזה, כן, באמת יש בזה יסוד גדול, מה שהסברתי זה פשט אחד, אבל יש בזה עוד כיוון אחד, אבל לפני הכיוון הזה, אני ממש עוד אגיג אחד, אתם יודעים, ואהבת לך כמוך, רבי נחמן ברסלב כותב, ואהבת לרעך, אומר רבי נחמן, לפעמים בן אדם יש לו איסורים, אומר לפעמים תאהב את האיסורים שלך, ואהבת לרעך, אתה יודע למה? כי זה כל זה כמוך, כן, דם למעלה ממך, מה שיש לך איסורים, זה הכל ממך, ואהבת לרעך, אתה יודע למה? כי זה כמוך, אומר רבי נחמן, ומה כתוב בהמשך, ואהבת לך כמוך, אני השם, אז אומר רבי נחמן, ואהבת לרעך, תאהב את הרע, למה? קודם כל זה כמוך, זה אתה, ודבר שני זה עוד, אני השם, השם הוויה זה רחמים, אם זה היה אני אלוקים, לא היית יכול גם לאהוב יותר, כן, לא היית פה בכלל, אומר, ואהבת לרעך, תאהב את הרע שלך, אתה יודע למה? כל זה עוד אני השם ברחמים, אם זה היה אני אלוקים בדין, חרב עוד ארבע, השם ישמור ויציל, ככה אומר, אולם חרב עוד ארבע, רבי נחמן, אבל ככה, מה פחות יותר, רבי נחמן ברסלב, סגור העניין, זה, אז יש לנו עוד פשט מרבי נחמן ברסלב, אני רוצה להגיד רבי ישראל פשט, מה זה ואהבת לך כמוך זה כלל גדול בתורה, וגם בהמשך, ואהבת לרעך כמוך, אני השם, מיד אחרי זה משאירים, אני השם, מה הפשט, תשימו לב טוב רבותיי. אתם יודעים, בזמן השואה, בזמן שהתחילה השואה, יש מסר שקשור מאז, וזה ממש לא סתם, אתם יודעים, יש את האמרה הזאת שאומרים, לא עוד, נכון? לא עוד, נכון? לא עוד, מכירים את האמרה הזאת? לא עוד, אין, לא, כן, לא רוצים יותר, לעולם לא עוד, אין דבר כזה, בחיים לא יהיה. זה אמרה כזאת שיצאה מאחרי השואה, שהיהודים אומרים, אין, לא עוד, אנחנו לא נלך כצאן לטבח יובל, יש לנו עצמאות משלנו, יש לנו מדינה משלנו, יש לנו אחריות משלנו, יש לנו ברוך השם צבא משלנו, לא עוד, לא עוד, אנחנו לא נהיה יותר פריירים של העולם, לא, זה בעצם אמרה לכל העולם. זה הנקמה שמה שנקרא ציונים, הם תמיד צועקים בכביכול, לא עוד, אין דבר כזה יותר, אנחנו לא פריירים. אחרי השביעי באוקטובר, כן, כמובן שאתם יודעים, ניצולי שואה לא אוהבים שמחברים את השביעי לאוקטובר לשואה. אפילו שיש הרבה כאלה שהתחילו לדבר על זה, ועשו כל מיני קשים וכולי, וכל מיני וריאנטים מסוימים, אבל זה באמת, בגדול זה לא דומה. היה 6-7 שעות של מיני, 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 מה שעברו שם היהודים במשך כמה שנים, שהם ישור ויציל. כן, מי שקצת למד על השואה יודע שזה עולם אחר לגמרי. ההבדל היחיד והגדול והמפחיד, שאצל הגרמנים זה נעשה הכל בטוב טעם, לא בטוב טעם של בקריאה טוב, אלא בטוב טעם של השטן, בטוב טעם ודעת של שטנים. הכל פועל על פי מוח,
הכל פועל על פי מוח, זה לא יומן כסובר, מדדים, עניינים. עוד איטר ימח שמו וזכרות לפני שהוא עלה לשלטון, הרבה לפני. הוא מחמם את הנוער, הוא היה מחמם כל הזמן את הנוער. למה? זה צריכים ללמוד, מויבי תחכמני מצוותיך. כן, לפעמים אנחנו עושים שיעורי תורה, מקבידים על המבוגרים וכו', ופתאום הנוער נאבד לנו, השם ישמור ויציל. הוא היטלר ידע שדור ההמשך, עוד כמה שנים הם גודלים, כמה שנים הם עכשיו יצאו, הוא התחיל לדבר לצעירים, לנוער, לחמם אותם, לחרפל להם את המוח, לצאת בקיצונים, הוא התחיל לאט לאט ליצור. כן, אתם יודעים, הוא ישב בכלא, איך בכלל הוא עלה לשם? הוא ישב בכלא. הוא ישב בכלא עם כל מיני השטויות שלו שהיה לו שם, וגם בכלא שם הוא כתב את הספר שהיה אסור בהתחלה, היה איסור הפצה, ספר אנטישמי לחלוטין, היה איסור גדול להפיץ את הספר שלו. דרך אגב, כשנכנסו החיילים בעזה, בח'אן יונס וכל זה, כמעט אין בית של מחבל שאין את הספר של היטלר. כמעט אין בית בעזה שאין את הספר של היטלר, יימח שמו וזכרו. זה לא יומן כי סובר. זה פחות או יותר אותו משקל, אני אסביר לכם מה ההבדל בין זה לזה, אבל המסר, פחות או יותר הוא אותו מסר. המסר לנו, המסר לעולם, בפרט לנו בני התורה, אנשים שכביכול מאמינים בשם יתברך וחיים על פי דרך התורה הקדושה, המסר פחות או יותר הוא אותו מסר. אז ממש ככה קצת היסטוריה ככה בקטנה. הוא התחיל ככה, הוא היה בכלא, ישב, חימם את העסק. שהוא סיים את זה שלו בכלא, שמו, הרי בגרמניה אסור שתהיה משטרה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שכון יהיה בדברו. לגרמניה אסור שיהיה צבא, סליחה, אסור שיהיה להם צבא, וגם לא משטרה, משהו זה, אבל למה? מי הפשעים שגרמניה עשתה במלחמת העולם הראשונה, היה הרבה חוקים. היה חוקים שצריכים לקיים את החוקים האלה, שוורסאי ועוד כמה חוקים כאלה, שאין לגרמניה צבא משלה, ואין לגרמניה משטרה שיכולה לכפות משהו יותר מדי, רק פשעים, פלילי. כן, פלילי. טוב, ועכשיו היטלר היה צריך לעשות סוג של עבודות שירות, מה שמו אותו? שמו אותו גם סוג של איזה שוטר, כי לשמור, הבן אדם היה, יאללה, הבן אדם היה, זאת אומרת, הוא היה לא יצלח בכלל. כל החיים שלו, הוא הגיע, היה זמן שהוא היה מקבץ נדבות, שהוא היה בלי בית, כן? גם לצבא שהוא רצה להיות רב סמל, רסר, גם שם לא קיבלו אותו. טוב, היה מתגולל ברחובות, ומצא שם איזו קצבה של נכות, שממנו הוא היה מצליח ככה לחיות, גרמניה הייתה מתקצבת את האנשים האלה המסכנים, זה מה שהוא היה חי. טוב, הוא היה, ולאט לאט, שהוא נכנס שם מטעם המשטרה, היו נכנסים כל מיני מורדים על המשטרה, והם היו נמצאים במקלטים למיניהם, בכל מיני מקומות, והוא שמה, ושמה הוא לאט לאט יצר את המהפכה בתוך המקלט. הוא היה לו כושר של נאום, כמו, הוא היה נובח כמו חמדים קודם, כמו כלב, הוא היה נובח. הוא היה מחשמל, זה היה פילי פלאים. עכשיו, המעניין, שאתה היית שומע את התוכן שלו, אין לו היה שום תוכן. הוא רק היה צועק ונובח ונותן חשמל, אבל כלום. כן, זה פילי פלאים, מי שפעם היה ביד ושם, זה לא יומן כי סופר. אפשר לראות את זה, כן? אפשר לראות, מי שנמצא ביד ושם, כדאי ללכת בחורף. בחורף אין שם פריצות, או מוקדם בבוקר. כן, ממש ככה, גיחה קטנה, תעשה שם מעבר. רואים, יש שם נאומים שלמים שלו. רבותיי, רואים שם מיליונים יושבים ומקשיבים לנאום. חבר'ה, אם אני מביא עכשיו למשה בן זכאי, רשימה של מרצים, כן, ביום העצמאות, רשימה של מרצים. כל המעניינים, הרב אלמוג, הרב חיים רבי יחידה, הרב יגאל כהן, הרב מאיר אליהו, אנשים מעניינים, שמעניינים מאוד. חבר'ה, כמה אתה יכול לשמוע את הרב מאיר אליהו? שעתיים, שלוש, הוא מעניין מאוד. ארבע שעות, קשה. הרב לסרי, הרב חיים רבי, כן. הוא לא היה מעניין, היטלר, אימח של אבדי, אימח שמו וזכרו. אבל הוא היה מחשבל, אתה רואה אנשים מיליונים, מאופנטים, יושבים שעות, על גבי שעות, בכיכר, ברחובה של עיר, ויושבים מאופנטים. זה היה משהו הזוי. והוא נובח, וצועק, ואנשים מאופנטים. עכשיו, לא תגיד שהגרמנים היו איזה עם, של איזה עמה, כן? היו עם, מספר אחד בכלכלה, האומנות, השירה, כל התיאטרון, כל התרבות, הכל, מספר אחד, כן? גם ב... כל המדעים, הדברים האלה, זאת אומרת, העם הזה נאור, זאת אומרת, הוא הצליח לקחת, הוא אנאלפבית, כי בכל אדם שהוא לא יוצלח, מצליח לקחת. אתה יודע, זה עורר נורות אדומות, שם אצל גדולי ישראל. רבי נחמן וסרמן כותב במכתב, אומר, עודה את תל אביב ואת אוהבותיה. עולה כאן בן אדם לשלטון, משהו נגד הטבע, משהו לא מוסבר. עולה כאן אדם לשלטון, בלי שום קריזמה, בלי שום, הרבה קריזמה, אבל בלי שום תוכן. עולה אדם לשלטון, בלי שום תוכן, והוא עולה. הוא אומר, הוא כותב מכתבים שלו, הוא כותב לחזון איש ועוד, שיפרסם את זה. הוא אומר, תגיד לתל אביב, עוד, תל אביב אז התחילו אז עם הקטע של הבלגן, התחילו אז עם החילוניזם, מה שנקרא, כן? התחיל הבלגן. שלא נדבר על גרמניה, מה שהיה בגרמניה. אתם יודעים שהחזון איש, סיברו לו מה קורה בגרמניה? בגרמניה התחילו הסבאות לאט לאט, התחיל הלחץ לאט לאט, התחילו להפעיל עליהם לחץ וכולי. ואז ששאלו את החזון איש, הרב, מה הולך שם? מה קורה? אז כמעט לקראת סוף השואה, מה הולך? כן, מה הולך שם?
ואז החזון איש ממש בדמעות, אמר, אני שנים שאלתי איך לא קורה שם שום דבר. 30% מהבני גרמניה שם היו מתבוללים. זאת אומרת, היה 30%, היה חלק שעזבו לגמרי את הדת, וחלק יותר גרוע שהוא היה רובו של העם היהודי הגרמני, שזה רפורמים. שזה היה משהו, הרפורמה, זה היה, זאת אומרת, הם מחקו בסידורים את כל מה שכתוב ירושלים. כל, אנחנו לא צריכים את ירושלים, שלנו את גרמניה. אנחנו גרמנים מוצלחים, הם נכנסו טוב מאוד, אתם יודעים, 50% מפרסי נובל שהיה בגרמניה, היהודים בגרמניה היו אחוז, אולי מהגרמנים, מכל הגרמנים, גרמנים מיליונים, כן? היהודים בגרמניה הם היו אחוז מהזה, והם זכו ב-50% פרסי נובל. תראו מה זה המוח היהודי. זאת אומרת, 50% מהברסים של הפרסי נובל, הברס שזוכים בכל הדברים האלה, זה יהודים שהם אחוז אחד בכל הקהילה, בכל העם, זה עוצמה. הם היו מעורבבים בעם הגרמני מאוד, עד כדי שהיו גאים, והיו חיים את העם הגרמני, ולכן רובם הלכו לרפורמים. הרפורמים אמרו, אנחנו גרמנים, כן, ששייכים לתורת משה. ומה זה אומר? שכל שנה מורידים כמה מצוות. כל שנה הם מורידים כמה מצוות. בהתחלה זה התחיל על הכשרות, שהם אמרו שלא חייב לאכול אוכל כשר, אפשר לאכול גם את האוכל של המדינה. כן, זה מה שמביאים את הבשר של המדינה. האוכל של המדינה, אחר כך גם הגיעה גם גזירת השחיטה, שלא הסכימו, הגרמנים הרי, זה פשוט יימח שמם וזכרם, הם הרי היו אוהבים של צער בעלי חיים. והם הייתה כזאת אגודה עוד לפני שהיטלר עלה, שהאגודה הזאת כל הזמן צווחה וצווחה, שזה צער בעלי חיים, ששוחטים בהמה. כן, ששוחטים בהמה, רוב שני סימנים, שוחטים את הבהמה, זה צער. אז הם רצו שמה לעשות במכה אחת, לשחוט את הכל, ואז הם פוגעים את הסכין, ואז עושה בלגן עם שאר השחיטות. בקיצור, אף אחד לא שמע על המפלגה הזאת. שהיטלר עלה, מיד, איך שהוא עלה, מיד, הגיע חוק השחיטה. מכתבים בהלכה בין הר השריד האש. והרב רב חיים מויסר גרוג'ינסקי, מכתבים אם מותר או אסור, רב חיים מויסר גרוג'ינסקי יוציא פסק העופות, הוא מצא להם איזה סוג של היתר לגבי העופות, לגבי הבהמה. בקיצור, ואחר כך גם בעופות, היה בהם חשמלים את העופות, נותנים להם שוק שלא יהיה סבל, מעמימים אותם שלא יהיה סבל, ואז לא יסבלו העופות, זה לא יאומן, שלא יסבלו העופות, שהעופות לא יסבלו, היהודים יכחדו עליהם בעיה, אבל שהעופות לא יסבלו, בקיצור, הם מעמימים אותם, ואז הגיע הזמן שעם ישראל, משפחות יהודיות 5-6 שנים לא ראו בשר, ממשיך הלחץ, שימו לב טוב, ממשיך הלחץ, ורבי חנן וסרמן צועק, הודה את תל אביב ואת אוהבותיה, והחזוני שולח מכתבים, חבר'ה להתעורר, יש יותר מדי התבוללות, אתם יותר מדי מכעיסים כלפי שמיא, יותר מדי נוגעים בחוטים, יותר מדי. רבותיי, בקיצור, העסק ממשיך, ולאט לאט, אתם יודעים, הדבר הראשון, זה על הכלכלה. הכלכלה, לא ייתכן שהם ישמשו בגרמניה, במשרות מיוחדות, שיהיה להם משרות משלהם, ובגרמניה, מצב המדינה. ולכן הם בהתחלה הוציאו צו, שכל יהודי שמשרת, בהתחלה הם אמרו, רק יהודי שהוא יהודי שיש לו, שכן, שלוש צדדים, כאילו סבא, כאילו, שלוש מהסבים והסבתות, שלוש יהודים, שתיים לא נורא. לאט לאט גם שתיים, לאט לאט אחד, שהגיע השיא הזה, אפילו אחד חלקי 25 יהודי, כולם להכחדה. זה עבר שלב ועוד שלב ועוד שלב ועוד שלב, זה עבר שלב ועוד שלב ועוד שלב, ולחץ. עכשיו, למה היהודים נשארו שם בהתחלה? כי כל גזירה, כל העם תוכנן. זה לא כמו אצל הערבים, שסתם אין שכל ואין מוח. הם ראו, נכנסו ב-7 באוקטובר, אם היה להם שכל יותר והיו הולכים לפי התוכניות, הם צריכים להגיע עד המרכז ולשלוט בו איזה כמה שבועיים. אבל מה הבעיה שלהם? הם בלי שכל, כן? הם בלי שכל, מזל שלנו. הם ראו דם, התחילו להשתעשע עם הדם, כמו כלב שראה את העצם, התחיל להשתעשע עם העצם. הגרמנים לא היו ככה. הגרמנים, הכל היה מחושבן עם שר הכלכלה, עליהם שר הכלכלה, שעד שהוא היה בשלטון, והוא לא התפטר, עד שהוא היה בשלטון, הוא לא נתן לגזרות על היהודים. למה? הוא אמר, היהודים מכניסים כלכלה. הוא הרי ממלחמת העולם הראשונה, הוא החזיר את המרק, הוא החזיר את כל העניינים, הוא החזיר את כל המצב, החזיר אותו לקדמותו. והיה לו, לא בגלל שהוא היה אוהב ישראל, בגלל שהוא אוהב כלכלה, כן, אבל לכן הוא לא הסכים. הוא הסכים שרק יוציאו אותם מהמשרות של העירייה, דברים כאלה, אבל העסקים היהודים הוא מחייבים אותם. חייבים את הישראלים. הישראלים מכניסים, כן, מוח, מכניסים הרבה כסף, יודעים לעבוד וכולי, הוא לא הסכים. ועד הגיעה תוכנית ארבעת השנים. מה זה תוכנית ארבעת השנים? גרינג, יימח שמו וזכרו, זה מספר 2 של היטלר. הוא אמר שצריכים להכין את גרמניה למלחמה גדולה. עכשיו, העולם לא יודע, כן? גרמניה מציגה את עצמה בפני כל העולם, שהיא אוהבת שלום ורודפת שלום, ואפילו המונדיאל, היה שם מונדיאל כמה שנים לפני השואה, מה שהיטלר היה בשלטון, כן? הנאצים בשלטון, היה שם מונדיאל בברלין, מונדיאל הכדורגל בברלין, שמונדיאל מגיעים מכל העולם. תראו כמה הגרמנים הצליחו למחוק את כל הסממנים האלה שהם כביכול גורמים לאומה שלמה לסבול בתוך המדינה שלה. אבל שום דבר, בהתחלה התחילו לספר, היהודים התחילו לכתוב, לספר כל מיני שמועות ששורפים להם עסקים, זה היה ביום יום, שורפים עסקים, אנשים נעלמים.
אנשים עשירים זה ליהודים, פתאום נעלם. אחרי כמה שבועות שולחים למשפחה שלו, שראש המשפחה קיבל שבץ לב, וזה הקד עם האפר שלו, וארבע וחצי מרק דמי משלוח. זה היה דברים שביום יום, לפני שפרצה המלחמה, היהודים סבלו שם סבל מרורות, משהו לא יומן כיסופר. העולם מתחיל לדבר על זה, ועד עיתונים בעולם התחילו לדבר על זה. הגרמני קרא ליהודים, אלה שהם בראש, אמר להם, חבר'ה, אם אתם לא מפסיקים את ההסתה נגדנו בעולם, אני לא אחראי לתוצאות. היהודים שלחו לעולם מכתבים שזה לא כזה כמו שזה, הם שלחו בשביל שלא יסבלו יותר, שלחו לכל העולם, חבר'ה, מה שמספרים לכם יותר מדי, זה לא הקצה הקטה, מפחיד, ואז העולם התחיל עוד פעם, הכל בסדר, העולם מתנהל, עכשיו זה לא כמו שהיום, יש תמונות, שולחים סרטונים, זה לא כמו שהיום. פעם עד שהיה מגיע איזה מידע, היה לוקח זמן, וגרמניה מתנהלת עם כל החזיתות, שבינתיים גרמניה רצה גם חוץ מזה, לרבוש גם את העולם, כמו הידר, יש את השאלה הידועה שכולם שואלים, מה הוא רצה באמת? רצה להכחיד את היהודים, או רצה לרבוש את העולם? כל מי שקצת למד קצת על היטלר, קצת אני בתיכון עשיתי עליו הרבה מחקרים, אבל מי שלמד על היטלר, יודע שהוא אמר, היטלר אמר, אין פה שום עולם, יש פה גרמנים מול יהודים. השאר זה שטויות. זאת אומרת, המספר 2 שלו בתוכניות היה דרך אגב לכבוש את העולם. היה להכחיד את היהודים. והראיה, שהוא ראה שהוא מפסיד במלחמה, חיילים מתקשרים אליו מהשטח, המפקדים, אין לנו דלק לטנקים, אין לנו מה לעשות. הוא אמר, אין הספגה, אין לנו הספגה, אין דלק, אין הספגה, אבל הרכבות, לאושוויץ, הרכבות לזה, כרגיל. זאת אומרת, אין דלק לחיילים להילחם בחזית, אבל הרכבות להשמיד יהודים, שזה לא קשור למלחמה, זה כרגיל, זה הכל כרגיל. רואים שוודאי הייתה לו איזו מגמה, שזה היה נטו השנאה, סילה על ישראל. עכשיו אנחנו צריכים להבין, חבר'ה, כמובן שהוא היה רשע מרושע, וזרע עמלק, חבל על הזמן, זה לא יאומן כמה שהוא היה, כן? אבל רואים שהוא היה מתעסק עם מגיה שחורה, שיעור שפעם שמעתי של הרב פורט. שהוא אומר שהוא היה, אומר, ולכן הוא הצליח ככה להפנט אנשים, כי הוא היה מתעסק הרבה בכוחות תאומה ודברים כאלה, וזה היה בעצם היה הכוח. ויש מכתב תיעוד שאישה אחת שראתה אותו מתעסק בזה, שולחת לו, שבגללך עוד כל העולם יסבול, ותעצור את זה, אתה לא יהיה לך לא מנוחה, לא יום ולא לילה. יש תיאורים של אדם שהיה קרוב אליו וברח לאנגליה, שהוא סיפר שבלילה הוא היה מתעורר, היה מדבר עם עצמו, אומרת, הסלקות את זה, הוא היה מתעסק עם כוחות תאומה, שם ישמור ויציל, אבל חבר'ה, לענייננו. בסוף לאט לאט לחץ, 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 עד שהגיע יום החרם. מה זה יום החרם? יום החרם שבגרמניה, אז פרסמו בעיתונות, היום, יום אחד עושים מחאה, לא נכנסים לשום חנות של יהודי. זה חוץ מזה שכל יום, כל יום מי שהיה נכנס לחנות יהודי, מצלמים אותו. רגע, מה צילמת אותי? לא סתם, אנחנו רואים שאתה נכנס לחנות יהודי, סתם, סתם, אנחנו כותבים. גרמנים ולבד, כותבים, מה אתם כותבים אותי? סתם, לראות איזה אזור אתה שייך, הכל בסדר, יכול להיכנס, רק מצלמים, רושמים, מי אתה, מה אתה, רושמים את הבן אדם. ואז הגיע יום אחד שהוא היה יום מוצר, וקיצור, יום החרם. מתי יום החרם הזה היה, חבר'ה? בשבת. יום החרם היה בשבת. כן, חבר'ה, לכל וסרמן צועק להם, רבותיי, סתם זה לא בשבת. הגוי מזכיר לך שאתה יהודי. זה סתם לא בשבת. הגוי מזכיר שאתה יהודי. ואז הם, ואז, עוד יותר הוחרפה העניין, שאסור לבן אדם, אסור לגרמני להתחתן עם יהודייה, ואסור לגרמניה להתחתן עם יהודי. ואם גרמניה התחתנה עם יהודי, הייתה חייבת לשים על עצמה שלט, אני מנובלת. זאת אומרת, חבר'ה, זה עוד לפני המלחמה. זאת אומרת, לפעמים מרמה, זה פשוט כמו שיש ככה תנועות כאלה שקמות ועושות דברים קיצוניים, ומי שלא היה עושה את זה, היו מתנכלים לחייו. זה קבוצה של מאפיה שהוא ארגן, היה לו צבא, תחת הצבא של גרמניה, לגרמניה לא היה צבא מוצר, כן? אחרי זה הם התחברו ביחד, כן? היה לו צבא שלו. רבותיי, תשקפו אותו, בקיצור, היא הייתה הולכת ברחוב. עכשיו שימו לב, זה בלי בלעים. זה בלי בלעים, זאת אומרת, התורה מצווה, אינם לבדד ישכון, ובגויים נתחשב. אבל מה הם רוצים לעשות? הם רוצים ביחד, ככה כל העמים, נהיה כעמים, נהיה כעמים. פתאום בא הגוי, תלאק, ומוריד. ופתאום מי שזה, אני מנובל, אני מנובלת, אני מנובל. זאת אומרת, יש פה איזה משהו שלו, ואומר רבי חולון וסרמן, חבר'ה, פתחו את העיניים. לחזור בתשובה, פתוח את העיניים, הוא צועק, הוא מרים את הכל. אני אולי רוצה להסביר את מה שאמר רבי חולון וסרמן מעצמו. שהוא הלך, הוא בעצמו היה אחד מהקורבנות שהיו שם בשואה, וכשהוא הגיע לגיא ההריגה, אמרו לו, כבוד הרב, תגיד משהו לעם, לפני שהוא עלה למוקד. הוא אמר, אני רוצה להגיד משהו לעם, אני לא רוצה יותר מדי להאריך, כי אני לא רוצה לפסול את הקורבן, חס וחלילה, שאני לא יהיה, אני רוצה שיהיה לשם שמיים, שיהיה לי פסול בקורבן, עכשיו אני עולה קורבן להשם, ולא רוצה פסול בקורבן. אבל משפט אחד אני יכול להגיד, כי אתה, אדוני, באש הצעת, ובאש אתה עתיד לבנותה. עם ישראל אפשר להציל אותם באש, וגם באש אתה עתיד לבנותה. רבותיי, אני רוצה להסביר מה הולך כאן. יש פה מסר גדול, חבר'ה.
אנשים כל הזמן סומכים. דרך אגב, זה בדיוק המצב שלנו עכשיו. צהל, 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 צהל. אמריקה, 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 אמריקה. הגיע שבוע באוקטובר, אנשים כבר לא כזה סומכים על צהל. עוד פעם, זה לא סומכים על צהל. ודאי שצריכים השתדלות, אנחנו... אבל אנשים יודעים שעם כל ההבטחה של החומה מתחת לאדמה בדרום, בצפון הם פחדו, בדרום אין מה לפחד, אין מה לפחד בדרום, הכל רגוע, הכל שלב, הכל בסדר, אין מה לפחד. פתאום כזאת כניסה, עזבו את הבלגן שהיה שם, כל העם שלנו מעורר, כל העם שלנו מעורר, בפחד, בחרדות, איזה פחד. אתם זוכרים את החודשים הראשונים של המלחמה, יש כאלה עד היום, עם הדלת פתוחה או סגורה, היה פחד במדינה שלך. אתה הולך ותראו, הפועלים ערבים, ומישהו ראה פעם ראה פועל ערבי שהוא מפחד? עובדים במדינה שלך, לידך, בפרצוף שלך, עובדים כרגיל, הכל כרגיל, אין להם פחד. אצלנו, אולי ביום שיש פיגוע או דברים כאלה, הם פוחדים, אני יודע, כל מיני חמומי מוח שרוצים להתעכב בחזרה. אבל בגדול, הם באים, נכנסים, הכל בסדר, גמור, אין שום בעיה. אני גר בבני ברק, בני ברק, זה כאילו, זה כל יום בונים. כל יום בונים, כל יום, כמעט כל היום. כאילו, נגמר פרויקט, מתחיל פרויקט. נגמר פרויקט, מתחיל פרויקט. ועכשיו מה, נתקעו? החודש הראשון, החודשיים הראשונים, לא היו ערבים. אני זוכר את היום הראשון שהם הגיעו. איזה לחץ היה, איזה לחץ. סגרו חלונות, שכנים סוגרים חלונות, והם עובדים מבסוטים, אוכלים, יושבים על הרצפה, אוכלים שמן זית, אוכלים לחמים, ככה דופקים בפנים שם זה, אוכלים. חבר'ה, יש פה משהו מיוחד. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. סבכתם על הצבא? בבקשה. רבותיי, עוד פעם, על אמריקה. אמריקה. מי היה מאמין? אמריקה. אתם בטח למדתם. מי שהיה בתיכון. הייתה ועידה של 32 מדינות בזמן השואה, לפני שפרצה השואה. מה עושים היהודים? היטלר לא רצה אותם. אמר, אני מוכן לזרוק אותם. קחו אותם במתנה. הוא עשה להם בלגן ליהודים, והוריד להם את כל... לא כסף, לא כלכלה, היה אסור ליהודי להזיק רכב. אסור ליהודי להזיק רדיו. רדיו לא, למה שלא לקשר עם העולם. כל שכן לא... בהתחלה היה יונות דואר. בהתחלה היה יונות דואר. אסור ליהודי להזיק יונות דואר, שלא ישלח לעולם, לראות מה קורה כאן. זאת אומרת, בן אדם חי, כלום, אין שום דבר. חי כמו איזה אוויר. טוב, בסדר, כל המדינה, בעולם התחילו להתלונן, מה קורה, מה זה שחיתות, לא מוסרי, לא בלגן. שבוע 32 מדינות. שבוע שלם, חבר'ה. שבוע שלם 32 מדינות. ועולה נציג מדינה אחרי נציג מדינה, וכל אחד נותן נאום. לא ייתכן, עם שלם סובל, ילדים, ואימהות, ולא ייתכן. נאום, נאומים שלמים. ואז מגיע קטע, אין בעיה, נאמת יפה, אולי תקבל אותם את זה. לא, אני לא יכול לקבל אותם. אז זאת הברית, הגדולה, מדינת החסד. קבלו את היהודים, לא, יש לנו בעיה, למה? כי עד עכשיו גרמניה ואוסטריה, הם היו מדינה, הם היו שתי, הם היו מדינה אחת. ועכשיו הם היו שתי מדינות, הם נפרדו. ולכן, כל מדינה יש לה הגירה, והם מאגרים גם אלינו. ואנחנו רוצים לעשות טוב לעולם, ולא לעשות אותם בתוך שתי מדינות, אז מקבלים אותם כאילו איזה מדינה אחת. ולכן אין לנו מקום עוד ליהודים. זאת אומרת, אנחנו נמשיך לקבל את אוסטריה וגרמניה, אבל אין לנו מקום ליהודים. אנגליה, מה עם אנגליה? אנגליה אמרו שאין לנו הרבה יהודים. ואם אנחנו נביא הרבה יהודים, זה יעשה אנטישמיות. אנחנו לא רוצים לייצר אנטישמיות. אז לכן, זאת אומרת, אנחנו לא רוצים... זאת אומרת, בשביל שלא לייצר אנטישמיות במדינה, אז שימשיכו למות, שם בגרמניה. אנחנו לא רוצים לייצר אנטישמיות באנגליה, לא רוצים להציק ליהודים שיהיה אנטישמיות, אז שימותו בגרמניה. ואז אפריקה, אפריקה, כל מיני מדינות של, אתה יודע, יש הרבה שטחים שאפשרים, יבש את זה, יבש את זה, שטחים שיש שם, אתה יודע, כושים אחרי זה הגיע, יודע מה, אתיופיה וכל זה. חבר'ה, אף אחד לא מוכן. עכשיו, זה היה בושה, והיטלר, נתן אחרי זה, אומרים שזה הדבר הכי נורמלי שהוא אמר. הוא אמר, נו, מה קורה עם כל העולם? מלאי הרחמים על העם היהודי? למה אף אחד במלאי הרחמים האלה לא מצליח להכניס את אותם האנשים המזיקים, היהודים, אלה תוך תוכו? למה? כולם מבינים. ומאז בעצם הוועידה הזאת שהייתה צריכה לעזור לעם ישראל, וכמובן, איך זה נזכר הוועידה? נקים ועדת חקירה, כמו שהיום יש, כן? היום נכון, יש כל דבר, כן, כל דבר שרוצים למרוח אותו, ועדת חקירה. עיין מרון, עיין זה, ועדת חקירה, גם תשעים בקטור, ועדת חקירה. ועדת חקירה, זה בגימטרים, בהיפוך, כן, תשחרר אותי, דבר איתי אחר כך, דבר איתי עוד 850 שנה, ויהיה בסדר. רבותיי, לא יאומן כי יסופר. לא יאומן, אמריקה? חבר'ה, אנחנו שואלים שאלות. בבקשה, שהתחילה מלחמה, אמריקה שלך נוסעת מטוסים, ישראל, זכותה של ישראל להגן על עצמה. פתאום אמריקה מתהפכת. ועכשיו אנחנו רועדים לעשות משהו, למה אמריקה, חבר'ה? וואי, זה מה שכתוב במשנה בסוף סדר. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. מה פשוט? אין לנו על מי להישען. אנשים חושבים שקוראים את ה... אתה יודע, לפי אתם מדברים בן אדם, אני אומר, תשמע, אל תשאל, קשה לי בפרנסה, קשה לי עם אשתי, קשה לי עם הילדים, קשה לי בחיים, אבל השם יעזור.
ככה אנשים חושבים שהמשנה בסדה מדברת, שהיוקר יאמיר, בן קם באביב, קלה בחמותה, אבל השם יעזור, אין על מי להישען. לא, זה לא ככה, מה פתאום, זה לא ההסבר. ההסבר הוא שכל פעם שננסה להישען על מישהו, אלוקים חותך את הסבורה הזאת. אתה רוצה להישען על הבן שלך? בן קם באביב. אולי קלה בחמותה. יוקר יאמיר. מה זה יוקר יאמיר? כתוב שיש שפע ולא יהיה כסף. כתוב שיש שפע, כתוב בשביל בסבסותה, סגור. יהיה שפע ולא יהיה כסף. זאת אומרת, החנויות בדרך כלל, איך זה עובד? בדרך כלל, שאין כלום בחנויות, אז הכל יקר, כי השביבים. יורד. ברגע שיש שפע, הכל יורד. פה הפוק, יש שפע, אתה בא לחנות תפוצה, והכל יקר. הכל יקר ועולה דלק, כן, מתחנה, אתה עוצר בתחנה לדלק, תחנה הבאת בדלק, זה עלה. כאילו, בתדלוק הבא, עולה הדלק. למה? למה? כי החכמולוגים האלה, הם מוצאים הרבה כסף, אז צריכים עכשיו, רבותיי, אבל הם לא מבינים שהכל זה קריאה מהשמיים. מה דרך פעם שעבר שהייתי כאן? הם טענו שהדתיים לוקחים הרבה כסף למדינה. 440 מיליון שקל בשנה. כן, הגיע מוצא שבת, מוצא שבת על איראן, והוציאו עירותים, המומחים אומרים, יש בזה מחלוקת כמה הוציאו כסף, כן? אבל לפי כולן, בכל השיטות, כן? 440 מיליון, זה אפילו לא עשירית ממה שהם הוציאו בלילה אחד ליירט את איראן. לא יעדיף לתת את זה שנים לאברכים ולבני תורה ולמשפחות שיוכלו וישתו, תהיה לכם זכות לתמוך בבני תורה, לא לנו, אנחנו אין לנו מי שאין, אלא מי שמשמע, לא יעדיף, אלא מה, אתם לא מבינים בדרך הזאת, בבקשה! הכל זה רמזים, זה מה שאומר בכל מסורת, הודה את תל אביב ותורותיה. זאת אומרת, פה צריכים להגיד משל, וקודם כל את המסר, המסר הוא, חברים, תקשיבו טוב, חבר'ה. אין דבר כזה גם להיות יהודי וגם לעשות מה שבא לי. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אתם יודעים, גם כשחוזרים בתשובה, אז אי אפשר לחזור בתשובה מכה אחת. אבל היעד צריך להיות ברור. אין דבר כזה, אני גם מאמין בקדוש ברוך הוא וגם הולך לים מעורב. זה לא יכול להיות. רגע, בסדר, לא, אני יכול להיות. מאמין שיש אלוקים. איך אומר בעל התניא? לא יכול להיות, יש פה בעיה, למה? כי מצד אחד אדם מאמין, אם אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, היית הולך לים, אם היית עכשיו רואה את הרב עובדיה, היית הולך לים מעורב? אם הרב עובדיה ברוך הוא? לא. אז אם אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, לא היית הולך לים מעורב. מה, אלא מה? מה, אתה לא מאמין? אוי ואבוי, זה כופר. אומר בעל התניא, אני לא מבין איך אדם מצליח לעשות עבירה. כי מה אין אפשר? אם אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, לא היית עושה את זה. ואם אתה לא מאמין, אומר בעל התניא, אם אתה לא מאמין, זה כפירה, שם ישמור יציל. רבותיי, אז כמובן, גם אדם שחוזר בתשובה וקשה לו בינתיים עם כל לקבל את כל התורה כולה, אבל הוא חייב להבין שהיעד, היעד הוא מוגדר. אל תנסה לתרץ את עצמך שזה הכי טוב, וזו הדרך, אל תלמד אותי מה זה דת, אחי. אל תלמד אותי מה זה דת, סבא שלי היה שוחט, סבתא שלי הייתה מלאך המוות, דודו שלי הייתה תוקעת בשופר עם ציצית ושפה, אל תלמד אותי מה זה דת, אחי, אני אלמד אותך, אל תלמד... לא, אוי ואבוי. חביבי, התורה היא כתובה שחור על גבי לבן, מפורשת, מדוקדקת ומבוערת. אתה לא תשנה מה שסדרו סדרי עולם ומה שהקדוש ברוך הוא אמר בפיו, וידבר השם משה לאמור כמה פעמים. זה פה יסוד, זה היסוד. ואם אתה לא תבין את זה בדרך היפה, אתה תבין את זה בדרך הרע, אז יש משל מפורסם, זריז, זריז. משל מפורסם. זה בחורה אחת, שהיא הייתה בת של איזה רב גדול, ואמר לה, ביתי יקרה, צריכה להתחתן, צריכה להתחתן. היא אומרת לו, אבא, לא. לא יודעים להגיד לך, אני שמתי פה עין על אחד הבחורים פה בשכונה, וזה התחתן איתו. אמר לה, בורס, מי זה הבן אדם? אמר לו, אבא, שלמה. מה? שלמה השיקור? אבא, אל תגיד שהוא שיקור? אני דיברתי איתו. הוא אומר, זה השיקור של העירה. בן אדם מסטול מת. הוא כל היום מסתובב ברחוב, סט לחרבות. אמר לו, אבא, מבטיחה לך, אבא. מבטיחה לך. דיברתי איתו בפגישה הראשונה שנפגשנו, זה א', ב', אין יין, לא יין, לא אלכוהול, לא כלום. הוא שותה רק קריסטל, של הדוסים. רבותיי, יכול להיות שזה יותר מסוכן מהכל, דרך אגב. כן, אבל לא משנה, כן? בבני ברק, כשהיה את החיסונים, שמו שלט. בני ברק, אם לא לפחד מהחיסונים, עברנו את קריסטל, עברנו את סופר דרינק, נעבור גם את זה, זה בסדר גמור, כן? לא משנה מה יש בחיסון, זה בטח לא יותר מסוכן מהסופר דרינק. בקיצור, שימו לב. היא אומרת, אני רוצה את שלמה. רוצה את שלמה? שלמה. קיצור, הבן אדם התחיל לבכות, חבר'ה, שלא נדע מצרות, איזה ניסיון זה, יו. היא רוצה להתחתן עם השיקור של העירה. אמרה לו, אבא, היא לא מוותרת עליו. ואתם יודעים, תמיד, למה אצלנו אצל החרדים? לפני שנפגשים, עושים בירורים. הוא איזה בירורים. איזה בירורים, אני גר בבני ברק. מה השם שלו? מורגנשטרן, כן. מה השם של האמא לפני החתונה? חיישינה לבוזגלו, מורגנשטרן זה יפה. מה עם האמא אבל? אל תעבוד עליי. כן, יכול להיות שיש פה איזה ספרדי. לא שיש לנו משהו נגד ספרדים חלילה, להפך, יש לנו הרבה נגד. והם מדברים ככה. הם בודקים, הם יודעים, סיכוי סבתא שלך מהסמינר, שהייתה בוולוז'ין.
היא מגידה ו' והיא הייתה מושעת שבועיים, זה כתוב להם. הם יודעים הכל, בבני הבת יודעים הכל, חבל על הזמן, זה לא יומן לכם יודעים הכל. אם אתה רוצה לברר משהו באמת על שידור, חביבי, תבוא לבני ברק, תבוא למקווה, במקווה בכלל, מקווה יש לך, אתה יודע, את כל היסטוריית אחרית הימים ואחרית ה... יש שם הכל, שאתה בא עכשיו ברורה, יש לך איזה אונקי בהשקה, אדם נכנס מתעדכן. בקיצור, רבו איסאי, אמר לה, מה השיקור של ההערה? אוי ואבוי לך, לא מוכן. בקיצור, אמר לי, בוא פנה לרב. אמר לו, רב, מה זה? היא אומרת, מה היא אומרת? אומר כבודה, היא אומרת שהוא לא שתה יותר. אומר, תשמע, הכל ובבורט, תביא בלק לייבל, תביא בלו לייבל, תביא משהו יין טוב, תעשה משהו רציני ביותר, תעשה משהו רציני, ויהיה בסדר. אמר לו, עבוד בורנו הרב. בברכה את בורנו הרב שליטה. פשוט בורנו הרב. בקיצור, אמר לו, אבא, אני רוצה אותו. אמר לו, הרב, מה הבעיה? מה הבעיה? הכל בסדר גמור, מה אתה דואג? תעשה וורט. הוא אומר שהוא לא שותה יותר, אין בעיה. היא אומרת שהוא לא שותה יותר, אין בעיה. תעשה וורט. תביא שם בלוק לייבל, בלי לייבל, כל הבלייבלים. תביא שם יין, תביא שם חרמון, גנוס, תביא את הכל. ותדאג שבאמצע הוורט, אתה ואשתך וגם הקלה, תקרא לה לבחוץ, תגיד, יש לו בואו קצת לדברר, בואו נדבר על החתונה, איפה תגורו, בבני ברק, בראש העין, אצל החוטים, בואו נראה איפה תגורו. בקיצור, יושבים שם, והם בוורט, והוא הגיע, היא סידרה אותו לפני כן, היה לו ליפה, היה לו שיער כמו הסקוט של שבת, היה לו חבל הזמן. גילחו אותו, מקסחת דשא, גילחו אותו, שמו לו עניבה יפה, נהיה כמו בן תורה, אני אהיה ככה מקבעת יפה כזאת, ככה הצידה יפה, ככה כמו חכמי פורת יוסף, ככה הצידה יפה, סידרו אותו יפה, עשו לו ככה שפם, זקן מסודר, הוא ככה באמת היה מתוק מדבש. יושב שם בוורט, והיא לימדה אותו להגיד תודה, בבקשה, כן, הוא אפילו אמר איזה וורט. הוא אמר, כמובן, הוא אמר משהו על בין והגפן, בין והגפן, משהו קשור ליין, הוא אמר, כן, משהו עבוד, בין והגפן, משהו קשור לגפן. היה חייב להתחבר שם לגפן. בקיצור, ישב שם, עמד עבוד, ויושב, ומתחיל לדבר, מתחיל לדבר, ואז האבא רומז לאמא, בואי החוצה, ובואי לקלה שנייה, משהו קטן, מלכי, מהגיפי גיציפי, שיילה קטנה. טוב, בקיצור, השאירו את החתן המדופלם, עם כל הערכה של הבלו לייבל, בלק לייבל, כל הלייבלים, יין. יש לפניו הכל, גרגורי, גרגורוס, לא יודע, את כל השמות של הגיהנם האלה, שם בפנים. מסתכל, הוא אומר לעצמו, שמע, אני שעתיים בלי שתייה, לא מגיע לי כוסית. מסתכל, ימין אביב, נקוב החוב, היה כי אני אשלק, וכך היה מונה אחת, אחת לאחת, אחת לשתיים, אחת לשלוש, אחת לארבע, אחת לחמש, אחת לשש, אחת לשבע, נרבק את הכל. רבותיי, הם חזרו אחרי 10 דקות, הבן אדם גמור, מה זה גמור, מה זה, רואה כוכבים. התחיל לרקוד להם שם, משיח, זה השיר היחיד שהוא הכיר אצל הדתי, משיח, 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 גמור. ואז היא אומרת לו, מה עשית? אבל למה שמח, חתן וקלה, חתן וקלה התחיל לשיר לשירים של חתן וקלה, אבל לא בדיוק שירים של וולוז'ין. בקיצור, התחיל לשיר לה. היא תפסה אותו החוצה מהר, בוא החוצה. למה עשית לי את זה? הרסת הכל? אז הוא בעצם עצמי אמר לה, הלו, הלו, דברי, דברי נקי, דברי יפה, דברי יפה. תפס את היד שלה, טלאק, שבר לה את היד. והיא צעקה, טאדי, טאדי, ווסט נשמיץ, טאדי, טאדי, טאדי. אבא שלה היה חסיד, לקח אותו ככה, זה חסיד, זה חסיד. ויגל את השיקור על פי החביל, ככה צ'יק צ'אק, אצל החסידים עם הידיים, ישב עליו איזה ישיבה קטנה, לזה, וקיבל אותו. והיא אומרת לו, טאטי, טאטי, נשברה לי היד! אמר לה, אבא, טוב שנשברה היד, העיקר שלא נשברה הצלחת. הצלחת, הכוס אצל הספרדים, אצל האשכנזים בבור שוברים צלחת, אבל אצל הספרדים שוברים ריקודים היוונים באמצע, שוברים צלחת. עבודה, אמר רמי בריסק, וזה אני אסיים כמו שהבטחתי. שיהודי לא עושה קידוש, את לא למד בדרך הטובה. תלמדי בדרך הטובה, שיהודי לא עושה קידוש, הקדוש ברוך הוא עושה הבדלה. ככה אמר גם בשואה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. יום החרם של הנאצים על החנויות, מתי זה היה? זה היה בשבת. אסור להתחתן אחד עם השני, מי שמתחתן צריך עכשיו לקחת שלט מנוול. לא רציתם להקשיב לבד, לא רציתם להקשיב לבד, לא רציתם להקשיב שאתם לא עשיתם קידוש. היטלר יימח שמו וזכרו, יבוא להגיד לכם, חבר'ה, אתם יהודים, תזכרו שאתם יהודים ואין לכם על מי להישען, אלא על אבני שבשמיים. ניסים מבורד, שמעתי פעם אחת בשם הרב נויגרשל. הוא אמר, תחת אשר לעבדת את השם אלוקיך בשמחה וכתוב לבב מרוב כל, ועבדת את אויביך. הוא אומר, תחת אשר לעבדת את השם אלוקיך בשמחה, יש לאדם חתונה. וכל לעשות חתונה כמו יהודי, עזרת נשים, עזרת גברים, הכל קדוש. הלכות שצריכים ללמוד, החתן והכלה, כל בקדושה, אוכל כשר, גלת למהדרין, להביא זמר נורמלי, להביא תזמורת נורמלית. אתה עשית כמו הגויים.
היה לך שמחה, אלוקים נתן לך מתנה, חתונה, ברית, עושה ברית, עושה ריקודים מעורבים, אלוקים נתן לך מתנה, אתה יודע מה זה ילד בעולם שמגיע? זה ניסי ניסים זה. איך אמר פעם אחת הרב שח, הוא אמר שהרופאים הם הכופרים הכי גדולים, למה הם רואים איך ילד מגיע לעולם, כל הקומה משהו כאלה בגוף האדם, ועדיין לא חוזרים בתשובה. רבותיי, כל זה אדם רואה, יש לך מקבל מתנה, עושה אירוע מעורב, הוא לא מתבייש. עושה, איך רבי אורלך שם שם לזיין, השטן מרקד איתם ביחד, סעירים ירקדו בו, הוא לא מפחד, הוא הולך ביחד. אלוקים לך שמחה, אין בעד, אין בעד, תעשה מה שם לך. בשמחה שלך אתה שוחר את הקדוש ברוך הוא. תחת אשר לא עבדת את השם לוקחה בשמחה, בשמחות, ועבדת את אויביך. הגוי יזכיר לך איך עושים שמחות, הגוי יזכיר. באמת אז באותה תקופה של המלחמה שהיה שם, אז באמת הרבה יהודים רפורמים חזרו ליהדות, זה כנראה כבר נגזרה גזרה, וזה מה שהיה. ואז אתם יודעים, התחילו לעשות שלטים בגרמניה, כן, גרמני לא קונה מיהודי, אבל יהודי קונה מיהודי. יהודי סוגר בשבת גם שגרמני לא אומר לו. התחילו להגיע לבתי כנסיות, והתחילו לעשות חופה וקידושים כמו שעשו פעם, בחצרות, בקדושה וטהורה. מה ברבותיי, שיהודי לא עושה קידוש, הקדוש ברוך הוא עושה הבדלה. זה מה שאני בזה התחלתי, ואהבת לך כמוך, אני השם. אומר רבי חונן וסרמן, יש תנאי באהבת לך כמוך. אהבת לך כמוך זה לא להיות ליברליזם, ואינדיבידואל, ואקטואל, ולהיות מלומד עם כולם, לא, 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 לא. נכון שצריך להיות נחמד עם כולם, אבל זה בתנאי שאני השם. ואהבת לך כמוך זה תנאי, אני השם. לכן זה כלל גדול בתורה. למה אצל הגויים גם יש להם באהבת לך כמוך, אבל זה לא אני השם וזה בלי התורה. שזה בלי התורה ובלי השם זה מתערבב, זה נהיה בלגן. אצלנו זה קשור לתורה, ולכן זה מגיע לערך העליון. שיהודי לא עושה קידוש, הקדוש ברוך הוא עושה הבדלה. זה מה שאמר רבי חונן וסרמן, שהוא הלך למוקד ואמר, כי אתה, אדוני, באש הצעת, ובאש אתה עתיד לבנותה. צריכים לזכור שהתורה זה אש, באש לא נוגעים. ואם אתה לא תבין שהתורה זה אש, הגוי יזכיר לך, השם ישמור וציווה, שהתורה זה אש. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.